מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון חדש של פנד פנד ואנחנו הולכים לעשות את אתגר הקאמבק עם הדק הזה. אנחנו הולכים לעשות רק משהו שונה קטן. נעשה לנו פה קצת התקפה, נשים לנו פה את אנחנו הולכים לשים רק בהתקפה עוד משהו קטן, ואז אני אסביר לכם מה זה בעצם אתגר הקאמבק. אוקיי, אז אתגר הקאמבק הוא בעצם אתגר אתה צריך לחזור, אתה צריך לבוא, לנסות לנצח, שלא מורידים לך בניין, לתת למישהו להוריד לך את כל הבניין, ואז לנסות לנצח אותו. אני הצלחתי, פעם אחת, ניסיתי לעשות את זה גם בסרטון, אבל לא הצלחתי כי לא עבד לי בדיוק. אז עכשיו אני הולך לעשות את זה. בואו נראה. אני הולך גם את הקודם, אבל קודם בואו נעשה עכשיו. אני הולך להחליף את הילד ברבריאנס עכשיו במקום. אני חושב שאני לא אשים אותם, פשוט אני אתקוף. מי לא יודע, לא כל כך חייב. אז אוקיי, כן זה קצת התקפתי, אבל אף אחד לא כל כך חושב שמישהו ישים טרי מוסקטריות בדק, כי בדק בטח לא שמים טרי מוסקטריות, אבל בסדר, נראה מה יהיה. אני פשוט נותן לו פה להוריד את הבניין, אני לא רוצה רק שהם יעשו יותר מדי נזק, אז אני פשוט נותן לשים את הארצ'רס ואני לא שם את הזאפ. לא שמתי את הזאפ, שמתי את הארצ'רס, אני עדיין לא שם את הטרי מוסקטריות. הבנתם למה? אני רוצה לתת לו משהו במפתיע, משהו שהוא לא יחשוב עליו, כי רק עכשיו התחלנו את המשחק, אבל לא רוצה יותר מדי להפתיע אותו. אני רוצה לבוא לו בהפתעה, שהוא לא ידע בזה, שהוא לא יחשוב על זה אפילו. אוקיי, בוא נשים פה פשוט גובלין ברל, ופה נחכה פשוט שישים את הסקלטון הארמי. לא, זה דווקא משהו שאני לא הייתי מציע לשים. נשים פה ולקרי, בואו נקווה שנצליח. עצרנו אותו, כן, זה הלך טוב. כשאני רוצה לעשות לו עוד מעט הפתעה עם הטרי מוסקטריות, כי לא נראה, הוא לא חושב שמישהו יבוא לו פשוט עם טרי מוסקטריות, אולי מוסקטר, אבל טרי מוסקטר, אף אחד לא חושב על טרי מוסקטר. בחיים לא תראה מישהו עם טרי מוסקטר, רק אם זה דק ממש ממש טוב. זה דק ממש הגנתי, הדק הזה, ככה אני חושב לפחות. ואני הולך תכף להראות לו את הטרי מוסקטריות, ובלי להעליב, לזיין אותו. אז בואו נפתיע אותו עם הטרי מוסקטריות. וואו, הוא לא ממש מבין מה קורה פה. הוא לא מבין. אורלי שיט, לא, הוא עצר לי אותם. אבל אנחנו מצליחים בכל זאת להוריד לו את הבניין. בואו נראה מה יהיה בהמשך. מה עושה? אני הולך לשים את הטרי מוסקטריות עכשיו. אנחנו הולכים לשים את הסקלטון הארמי. האם אנחנו נצליח? האם עוד מוסקטר? האם אנחנו נצליח? עוד לא נגמר. זה עוד לא נגמר. זה דק קשה. אנחנו ננסה. דקר קשה. קשה מאוד. בוא נשים לו פה את הטרי מוסקטר. עם אלה. ועוד מוסקטר. ורוצו. ועכשיו. סקלטון הארמי. וולקרי. והכל. ואם אנחנו נצליח. גובלין ברל. טרי מוסקטריות, תצליחו בבקשה. והניצחון הוא שלנו. ניצחון יפה, נחמד.
כן, נחמד, כן. אחלה ניצחון. בואו נעשה עוד קרב אחד, יספק אותנו להיום. אפילו 2, ננסה. לא יודע מה זה חרב. רק שתדעו, אני כל הזמן יורד בכוונה, אני לא רוצה לעלות. זה משהו שאני החלטתי בשביל הקלנצ'סט ואלה. יופי, מיני פקאפ, אז אני רוצה להוריד את הבניין בקלות. אני לא מבין למה המיני פקה שלו כל כך גרוע. מיני פקה כזאת זה כל כך גרוע. אז כאילו סוף את המשחק. טוב, בוא ניתן לו פשוט להוריד את הבניין. כמו שאמרנו, זה אתגר, אמור להיות ככה. אני חושב שהגריידר הזה ייתן מכה וזהו. לא להתאמץ עליו, לא נבזבז עליו יותר מדי דמג'. נשים פה את הוולקרי, כאן את הארצ'רס וכאן את הגובלין ברל. בואו נראה איך זה יצא. כרגע זה יוצא טוב. כולם מופתעים בדרך כלל מהתקפות שלי של הטרימוסקטריות. כן, זה מפחיד פשוט הטרימוסקטריות. אין לך פשוט הגנה נגד טרימוסקטריות. אף אחד לא חשב בחיים, כרגע אף אחד לא חושב על טרימוסקטריות לשים בהרכב. בגלל שאני שם אותם בסוף, ממש בסוף של המשחק, כדי להפחיד אותו בעצם, לנסות להפחיד אותו. עכשיו אני כבר לא נותן לו לעלות ולנסות משהו. ואם עכשיו הם עושים לי מה שאני חושב, לא, הוא פשוט לא שם את זה. זפטור מצוין. ראינו לו את הבניין. עכשיו אנחנו הולכים להפתיע אותו עוד מעט עם הטרימוסקטריות בדקה שהולכת להיות תכף. אנחנו הולכים להפתיע אותו עם טרימוסקטריות. אתם מוכנים? 3 פאקינג מוסקטריות. הוא בטח עכשיו כזה נבהל שהוא לא מבין פשוט מה לעשות. מה? הוא הצליח אשכרה להגן על זה? לא, הוא עדיין לא הצליח. יש לנו פה ניצחון? יש לנו פה עוד ניצחון לפי דעתי. אם הוא לא הצליח להגן על זה, סקלטון ארמי, הגריידר שלו לא מצליח. טרימוסקטריות זה דבר אדיר, כי פשוט אף אחד לא חושב להשתמש בהם. אם אף אחד לא חושב להשתמש בהם, אוי לא, לא ציפיתי לזה, לא ציפיתי אח שלי. יפה, אני אהבתי, הייתה לו אחלה התקפה, הוא הבין מה היה צריך לעשות. הוא רוצה עוד לעשות מהפך שלי, שלו. הבנתם? שים פה את האליקסר קולקטור, הוא כבר יודע שיש לנו את הטרימוסקטריות. אני עדיין רוצה איכשהו לנסות להביא אותו. ארצ'רס, בואו ננסה להביא אותו קצת. עדיין עם הטרימוסקטריות. הוא לא חושב כל הזמן על הטרימוסקטריות שיכולות לבוא פתאום. אוי לא, רק הרגע הפסדנו. טוב, לא נורא. אז זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. כאן היה פנט. ניפגש בסרטון הבא של הבטל רם. יאללה ביי.